היי, אני אייל רווח, שף קונדיטור. זו השנה השנייה שלי עם מתכון עם זיכרון. זה פרויקט להנצחת נופלי מערכות ישראל. אנחנו היום נכין עוגת מייפל לזכרו של עמרי ניב פיירשטיין. עמרי ניב פיירשטיין נפל בקרב על בסיס זיקים בשביל האוקטובר. גם אני וגם עמרי גדלנו בגבעתיים, ככה שיש לי קצת קשר עקיף אליו. אז בחרתי את הסיפור שלו ולהכין את עוגת המייפל שהוא כל כך אהב, שאימא שלו הייתה מכינה בכל שבת שהוא יוצא לבסיס, וכשהוא היה מארח חברים בבית, היא הייתה מספרת שהייתה מכינה לו את העוגה, הם היו עולים לגג עם ג'רה של גלידת וניל, יורדים עליה ביחד, וזה הדרך שלנו להנציח אותו. אז המתכון מאוד מאוד פשוט, אנחנו פשוט מערבבים את כל המרכיבים הרטובים ואת הסוכרים, אחרי זה אנחנו נוסיף את הקמח. אז אנחנו מתחילים עם הביצים, יש לנו פה את השמנת החמוצה, יש פה שמן, סוכר רגיל וסוכר וניל. אם אין לכם סוכר וניל בבית, פשוט תשתמשו בסוכר רגיל ותוסיפו תמצית וניל. מלח. ומערבבים את הכל. האימהות של עמרי סיפרו לי שהוא היה מאוד מאוד אוהב לאכול, היה גם מאוד מאוד לבשל. היה לו פקל, כמו פקל קפה, שהוא הסב לפקל בישול. חברים שלו תמיד רצו להיות איתו בשמירות, כי הם ידעו שיהיה אוכל טוב. הוא היה תמיד מבשל להם, היה עושה להם פרנץ' טוס, שניצלים, שקשוקות, כל מיני דברים כאלה. אנחנו מוסיפים קמח תופח, אם אין לכם קמח תופח אפשר לערבב קמח רגיל עם אבקת אפייה, זה די אותו דבר. מערבבים את זה ממש בעדינות, לא לערבב יותר מדי. האימהות של עמרי מספרות שהוא היה בחור מאוד מאוד ספורטיבי, הוא היה בחור גדול, חזק. הוא היה גם מאוד משפחתי, הוא אהב את המשפחה, יש לו שתי אחיות. הן מספרות שתמיד בטיולים משפחתיים או עם החבר'ה, תמיד היו תלויים עליו ילדים. הוא היה סוחב אותם, מרים אותם, משחק איתם. אפילו את אימא שלו הוא היה מרים באוויר וככה מתרגל נסיעת פצוע. עם אבא שלו קובי אוהב ללכת לקולנוע, היה להם שיחות נפש. כל פעם כשהוא היה יוצא מהצבא, הוא לא היה מפספס הזדמנות ללכת לבקר אותו. עמרי זכה לפי שלוש אהבה, משתי אמהות ומאבא. והם זכו מאהבה גדולה ממנו גם. אז גזרתי את הנייר אפייה, בצורה שתהיה נוחה להכניס בתבנית. ככה שאת השוונצים בצדדים אנחנו מכניסים למטה. ואז היא מקבלת צורה נוחה שאפשר ליצוק אליה את הבלילה. אוקיי, אז אחרי שערבבנו מעט את הבלילה, אנחנו ניצוק אותה לתבנית. מחממים תנור מראש ל-170 מעלות. ככה איך שהעוגה, אחרי שאנחנו עוצקים את הבלילה לתבנית, ישר להכניס את העוגה. אנחנו נכניס את זה ל-35-40 דקות ככה. אז בזמן שהעוגה בתנור אנחנו נקצוץ אגוזים. ואני אספר שבשבעה כל מי שהגיע לנחם, כל מי שהיה איתו בצבא, לא רק בתקופה האחרונה, עוד תקופה לפני זה, היה מספר שעמרי היה החבר הכי טוב שלו. כולם החשיבו אותו כחבר הכי טוב. וזה משהו שמעיד על בן אדם, שהוא באמת שמר על קשרים, טיפח אותם. כל סוף שבוע שהוא היה יוצא מהבסיס, היה לו לוז מטורף. הוא היה, הם ספרו שהוא היה נוסע 300-400 קילומטר בסוף שבוע, רק בשביל להספיק לראות מלא אנשים, וגם מצא זמן למשפחה לבלות איתם. אז האגוזים, קצצנו אותם. אני הולך להביא את העוגה מהתנור. אוקיי, אז העוגה די אפויה. אנחנו ניקח מייפל, מייפל טבעי. בשבוע אחרי שעמרי נפל, המתכון הזה התפרסם ככה בגבעתיים, בכל מיני קבוצות, והיה לנו ממש מחסור במייפל בסופרים. לא יכולו למצוא מייפל מרוב מאות האנשים שהכינו את המתכון הזה. אז אני אשמח אם גם אתם תכינו אותו. אז אני שופך את המייפל ככה אני אוהב בנדיבות. מעל העוגה, אנחנו ניקח את האגוזים הקצוצים
ונפזר מעל, ואת זה אנחנו נכניס לעוד כמה דקות לתנור, ממש 3-4 דקות שזה יתאפס, וזהו, והעוגה תהיה מוכנה. וואו, איזה ריח של מייפל מטורף, מטורף. האימהות של עומרי סיפרו לי את הסיפור על איך הוא נפל. הן מספרות שהוא לא נקלע לסיטואציה, הוא יצא לסיטואציה. מה זה אומר? זה היה בסיס טירונים. הטירונים היו בעמדות שמירה, וכשהסגל שם הבין שמשהו קורה, הם החליטו להחליף אותם. אז עומרי יצא לעמדה עם עוד לוחם ועוד שתי לוחמות, וממש במשך 40 דקות הם לחמו שם בגבורה והדפו את המחבלים. זה היה הבסיס היחידי שלא הצליחו לחדור מחבלים לתוכו, והם ככה הצילו 120 טירונים ואזרחים שהיו בבסיס. סליחה. אז עומרי, זה לזכרך, ואני מזמין אתכם להיכנס לאתר של מתכון עם זיכרון, לקרוא עוד על עומרי, למצוא את המתכון ולהכין את העוגה. וואו.